מוח, יש סיכה בפוסט ובפרסנטרל ג'יירי. מוח, PCA יוצא מתוך הבזילרי, פורניקס ורמיס וגרעין, הקורונה רדיאטה, המדולה אובלונגטה וההיפופיזה גם, ומעל הדנטי ג'יירוס ומול האלווהוס הלבנה פימבריה קטנה. מוח, נודול טונסיס פלוקולוס וגם לינגולה. מוח, קלוסטרומדיאלית לאקסטרים קפסולה, ובחוץ יש תא אינסולה, יש אנטריור קומישורה, מה יוצר לפורניקס קרורה, זה ההיפוקמפוס שם, הארכנואיד רופף קצת ונוצרת לנו ציסטרנה, למשל מגנה. מוח, קאוודייטה קומבנס ואז הפוטמן. מוח, בין החדרים מונרו מצא פורמן, אקוודוקט של סילביוס, יש טגמנטום וגם טקטום, פורסט מייג'ור וטפטום, וההיפותלמוס והקונוס מדולריס, אחריו קבוצת עצבים אחרונה, קאודה אקווינה. מוח, היפוגלוסל בין הפירמיד לזית. מוח, טרוכלאר היחידי שבדורסלי, האולפקטורי יושב על הג'יירוס לאורביטה, למה אין לנו רגיטה, רק את פיק ויפים גם, טוב שיש את צבי הפז שאת התדריכים לבד מכינה. יאללה לבחינה.